va nakrev et korban Hashem. הביאו קורבן לשם, פרשת מטות. איש אשר מצא חלי זהב וסדה וסמיד, טבעת, כל זה אנחנו מבינים, עגיל, מה זה עגיל? וחומז, מה זה? למד אלף נון הפסוק. מסכת שבת, סמך אלף אלף, עגיל דפוס של דדים. קומז דפוס של בית הרחם. כלומר, זה תכשיטים ששמים אחד על הדד, ואת יש לו צורה של דד, עוטף דד מזהב, לא יודע. והקומז זה בית הרחם. זה מה שמביא עם קורבן? הדברים המגעילים האלה של בנות מדיין, שיכשיל אותנו בזנות, עם הדברים האלה, מה זה? זימה, זימה גמורה. זה מה שמביאים לבית המקדש. אפילו אתנן זונה כסף ומחיר כלב לא מביאים. וזה עצמו אתה מביא מתנה לבית המקדש. גם הדברים האחרים, תכשיטים שלהם, כלי זהב, צדה, צמיד, טבעת, גם זה אפשר לפקפק. אבל דפוס דדים, דפוס בית הרחם, מה זה צריך להיות? תשובה. אין היה שבת, פרק ו', פסקה עין דלת. הנטיות האלה, המושחתות, זימה, שטות, שיטים, שטות, המקור שלהם הוא טוב. ככל הנטיות הרעות, אין רע יורד מן השמיים. כל מה שהשם עשה, השם עשה, זה טוב. וירא כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. הכל טוב. אבל האדם משתמש בו ורע. ברזל זה טוב? כן, נו, נו, נו. קור מימן זה טוב? כן, שמש, קור מימן. דיברנו בצהריים. פצצת מימן זה רע. קור אטומי זה טוב? זה טוב. פצצה אטומית זה רע. הבנו, במקור הכל טוב, וזה מתקלקל בידי האדם על ידי היצר הרע, או לא, בעזרת השם. אם כן, בית המקדש זה המקום הקדוש, הכי קדוש בעולם. בבית המקדש, כל דבר מתחבר אל ערכו, הקדוש, העליון, הנשגב, הנפלא. מה, רחם זה לא טוב? מה, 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 אתה לא רוצה ללדת ילדים? ודאי. רחם זה הדבר הכי טוב שבעולם. מוליד ילדים, יש דבר יותר טוב מלהוליד ילדים? אין. גם דדים, זה טוב, זה להניק את הילדים. התינוק, זה הדבר הכי טוב בשבילו לנוק.
מחקרים, ילד שהופסקה הנקתו, או כי המה עסוקה, או כי יש לה דלקת, או כי אין לה חלב, לא משנה מה, סטטיסטית, הוא יותר חשוף למשברים שונים. עשו מחקרים על מיליונים של ילדים, של מבוגרים. הוא צריך לנוק. רבינו הרב סיודה, ראשית החינוך, תינוק יונק משדי אמו. ברכות בהתחלה. דף יוד, מסרת ברכות, דוד המלך, ינק משדי אמו ואמר שירה. לא באותו זמן. ינק משדי אמו, אחר כך היה מבוגר, אמר על זה, שירה, זכרתי כל גמוליו. אז זה נפלא. לא רק שזה אוכל, זה גם מול הלב. דוד, שם הגמרא, פחות יהוד. במקום בינה, מול הלב. אז זה דבר נפלא. רחם, אפילו רחמים, מלשון רחם. ודדים, זה דבר טוב. הכי טוב שבעולם. או בית המקדש, זה מתחבר אל ערכו הטוב. זה לשון הרב ז"ל. השפלת הנפש, שבא עד עמקי הזימה, על ידי אותו רוח שטות שעבר בשיטים, על ידי בנות מואב ומדיין. זימה מחובר על רוח שטות. זה הולך ביחד. בנות מדיין טמטמו אותנו לגמרי. היה צריך להתרומם ממעמקי הרע אל גובה הקדושה ורוממות הנשמה. מה, אתה תשלול רחם? אתה תשלול דד? הנטייה הגסה והנטייה האצילית הגנוזה בעמקי הרע של נטיית הזימה, בתוך נטיית הזימה יש נטייה אצילית, גנוזה, כמו שאמרנו, ללדת ולהניק. זה לא מספיק ללדת ולזרוק אותו, צריך להניק אותו. פעם סיפרתי לכם מה עובר על העובר, זוכרים? כן. התינוק שיונק, העיניים שלו כמו עיניים של מסומם. הוא ברקיע השביעי. כי רצית לשאול? למה זה לא גנוז? בשביל זה נוצר. נכון, בשביל זה לא. בשביל זה נוצר. אבל כשזה מידרדר, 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 זה לא מתנתק. הבשביל מה נוצר, חבוי בפנים. כשם שהן משחיתות את העולם החומרי והרוחני, כשם במעמדן הרע וכאור, כך הן בונות את העולם ומיישבות שלומו והדרו, כשהן מכוונות למטרתן בתואר הנפש. המטרה לבנות עולם. לא משתמשים טוב, הורס עולם, להט. החרב המתהפכת. מאמדת היא את הנטייה הגסה המינית השפלה, גם כן אותה הנטייה האצילית של הרבות החיים. הרחם זה נטייה אצילית להרבות חיים. נולד עוד יצור על אדמות. איזה חסד אתה עושה לו? אי אפשר לתאר. זה נטייה האצילית. אבל זה גם יכול להיות גסה מינית שפלה. פלא. הדבר הכי מופלא. ללדת? הוא מחובר עם הדבר הכי שפל, היצר הכי מגעיל. יופי
עכשיו, עד עכשיו הוא דיבר על הרחם. עכשיו הוא ידבר על הדדים. יופי החיים, גנוזו, על כן, בתוהר, שני האם. להכיל את התינוקות. גם הם כלי קודש. המשפט, שפע חיים, ליצור מיוולדו. וכשניתיה הגסה הולכת ופונה למעלה, לצד הצילותה, היא הולכת ומתמרקת מכל שפלויותיה. אתה לוקח את הדפוס, מביא אותו לבית המקדש, עושים מזה דברים, זה מתרומם. ולהפך, כשהנטייה האצילית היא פונה לצד השפלות וכיעור הבהמי, היא מוסיפה אש זרה לאבד כל הוד נשמת האדם. הרס מוחלט. ככל שדבר יותר עליון, שהוא מקלקל, הוא יותר תחתון. נגד הרמת הצד האצילי של הרוח אשר נפל על ידי רוח זנונים, צריך להביא קורבן השם. הקורבן לוקח את זה ומחזיר אותו למעלה. זה תוכן הקורבן. מבהמה, קורבן בהמה, הנפש הבהמית שבאדם מוחזרת אל הקדוש ברוך הוא. הגיל זה דפוס של דדין. אשר בעלייתו ירומם גם את הנהייה, את הנטייה השקויה, השקועה ביותר, רק בזוויונה הבהמי הגס. וכן קומז, ראשי תיבות, כאן מקום זימה, קומז, אשר הוד הנשמה תמרק אותה במירוק המוסר והצניעות, לכוונה לקדושת גוף ורוח, להעמדת צורק. צורק זה צמר, צומר, מן האמא. כולו זרע אמת, אשר כל הורי היקירו, כי אמא זרע בערך השם. האם מה שכתוב פה זה ששייך לנו? כי העלאת ניצוצות. זה לא אנחנו. אבל פה זה כן אנחנו. מה, וזה אישה רגילה, מה? היא לא בהיריון? אישה רגילה היא לא מניקה? היא מניקה? אלא צריך בית המקדש כדי לקחת את זה מעומק השפלות אל הטהרה העליונה. אותו דבר. אותו דבר לטוב לרע. הנפש הבהמית, ספר התניא, יכולה לשמש להתנהג כמו בהמה, או דברים טובים. אפילו בהמות, שני כבשים, בני שנה, תמימים, צעיר, סוער. סוער לעשות דברים טובים. שור, בכור שורו הדר לו. אבל השור גם יכול. שור נגח. וסעיר, אסור לסער לזזל. וכן הלאה. ולכן, לא צריך להתמוע שלקחו את זה. המראות הצובעות אשר צבעו בנות ישראל. מה זה מראות צובעות? מראות. אז היו עושים מראות מנחושת מלוטשת. המראות של עכשיו, שמצופות שכבה דקה דקה של כסף, זה על ידי תהליך אלקטרוליזה שלא היה ידוע אז. אז היו לוקחים נחושת, שפשיפים משפשיפים, עד שיהיה ממש ממש איזה... אפשר לראות את עצמו. מה זה המראות הטובות? הנשים במצרים היו להם מראות
עושות את עצמן יפות. אמר משה רבינו, מה זה פה? אתם לא מתביישות? עומדת מול המראה, אומרת, ראי, ראי, נכון, אני הכי יפה ברחוב הגיא. עונה הראי, כן, וזה לא קשה בכלל. זה מביאים לבית המקדש. אפשר לקבל חומש, חומש שמות, ראשי. ודאי יש פה. זה כבר לא פה הספרייה המטיילת. ספרייה מטיילת. זה רשי ענק, כלל גדול. רשי קצר ולעניין. אם הוא כותב ארוך, סימן שהוא מתרגש. סוף פרשת ויקל. בנות ישראל היו בידן מראות שרות בהם כשהן מתקשטות, ואף אותן לא עיכבו מלהביא לנדבת המשכן. גם הביאו את זה. והיה מואס משה בהן, מפני שעשויים ליצר הרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל, כאילו חביבים עליי מן הכל, שעל ידיהם העמידו אנשים צבאות רבות במצרים, המראות הצבאות. כשהיו בעליהם יגיעים בעבודת פרך, היו הולכות ומוליכות להם מאכל ומשתה, ומאכילות אותם, ונוטלות המראות, וכל אחת רואה עצמה עם בעלה במראה, ומשדלתו בדברים. משדלתו זה מפתה. מפתה אותו בדברים. לומר, אני נאה ממך. ומתוך כך מביאות לבעליהם לידי תאווה, ונזקקות להם, ומתעברות ויולדות שם, שנאמר, תחת התפוח עוררתיך. וזהו שנאמר, המראות הצובעות. ונעשה הכיור מהם, שהוא לשום שלום בין איש לאשתו, לשקוט ממים שבתוכו, למי שכינה לבעלה ונסתרה. ותדע לך, שאין מראות ממש. שהרי נאמר, הוא נחושת התנובה שלי מכיכר ויזבה, וכיור וקנולוס כנשן, ואתה שלא אין נחושת, של כיור ונחושת התנופה. הוא מביא פה, במחזיין נשיה, באונגלוס, והוא תרגום של מראות. מרואר, בלעז, שפיגל, מגרמנית. טוב, הבנו. כן. זה לא קשה, מה? לעשות מראות? זה לא קשה. נראה אותך בעבדות מצרים. נראה אותך. נראה אותך 5 דקות. נראה אותך כשזורקים את התינוקות ליאור. נראה אותך כשעובדים עבודת פרך ושוברים אותך לרסיסים. נראה אותך כש... היה חסר לבנים, היו לוקחים את התינוק, דוחפים אותו בין לבנים. נראה אותך. נראה אותך במחנה השמדה. מה שמחזיק מעמד, זה המורל. פעם כתבתי סיפור, ילדים, על כנפי הרוח. לא יודע אם יש פה. יש פה אחד ספר ילדים. לא, אין. זה לא עברי. תסתכל אם יש בפני סיפור שנקרא על כנפי הרוח. זה ילד, נער, ברח ממחנה השמדה ונפגש עם טייס יהודי אמריקאי. וסיפר לטייס, אנשים, אין, במחנות, זה סיפור אמיתי, במחנות השמדה מתאבדים מחוסר תקווה, בשביל מה לחיות, בשביל מה.
אחר כך הנער הזה בעצמו מת בתאונה. הטייס לא ידע אם זה תאונה או התאבדות. אמר לו הנער, אם הם היו יודעים שבעלות הברית מתקרבות, הם היו צוברים תקווה. אבל כל פעם שעוברים מטוסים מבעלות הברית, הגרמנים אומרים, יהודים ארורים, המטוסים שלנו. הוא אמר, הטייס, הוא גם נפל פצוע, וזה סיפור ארוך. לקח, הלך לבית דפוס. המנה שלו של סיגריות, שמקבלים מהצבא, מחר בכסף, הלך לבית דפוס, הדפיס פליירים. אנחנו מטוסים של ארצות הברית. עוד מעט אנחנו שוברים את גרמניה. אבל בשביל להוריד את זה צריך לטוס נמוך. לטוס נמוך, מפרקים אותך. הלך למפקד שלו. אמר, אני יכול לעשות את זה? אתה יודע שזה אסור על פי החוק. אני רוצה לעשות את זה. אמר לו המפקד, תראה, לא דיברת איתי. אבל אם תשפט, אני אהיה אחד מהשופטים. וזה מה שהוא עשה. הוריד. האנשים שם ראו את הניירות האלה, התחילו לרקוד ולקבל תקווה בחזרה. הוא רצה לבוא לעלות לארץ, אבל לא היה יכול, אשתו הייתה חולה טיפול שם. אבל הוא אמר, חיל האוויר שלכם, זה חיל אוויר מדרגה ראשונה. הוא לא יכול לעלות לארץ. זה הסיפור האמיתי של הזה. אז מאבדים תקווה, נשברים לרסיסים. נשים הפיחו תקווה. כשהייתי מדריך בני עקיבא, שליטה. מי שליטה? מדריך או בני עקיבא? בני עקיבא. היו טיולים. אמרתי, טיולים ברגל, עם תרמיל גב. חבר'ה, צריך לרוז יפה תרמיל גב. שטוח, אני מראה לכם איך. ולא עם בליטות וזה, ועושה חורים בגב. נשים דברים כזה יפה, מסודר. אבל הבנות זה לא עזר. לקחו טוף, שמו, בולט, חורים בגב. כמובן, נזפתי. עד שלמדתי על מרים, ותיקח את הטוף בידה. באמת, לחם הם לא לקחו, וטוף הם לקחו. זה לא רציני. לא רציני אלה, אנשים. זה אותה מחלה. במקום לחם, טוב. ותצאנה אנשים בתופים ומחולות. אומר המדרש, הם לקחו תופים כי ידעו שתהיו ישועות ויצטרכו לתופים. אמרתי, בסדר. מוכל לבנות עם התופים. יותר חשוב לתופים ושמחה. מאשר אוכל, קושיה. איך אנשים שם שרו? אסור לשיר. קושיה ידוע. אומר הגרא. לכן הביאו תופים. פום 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 פום. לא שמעו אותם. לא, הגרא אומר דבר אחר. וטען להם, מרים, שירו, להם, לגברים. אתם תשירו, הבנות לא. אבל לפי פירוש אחר, הם שרו, אבל בגלל התופים לא שמו כלום. מה? במעגלים הם לא ראו, שמו מחיצה.
מעגלים לא רואים, קצת רחוק, איזה מאחורי גבעה, מה אתה שואל? אבל השירה שומעים. לכן, לחזק מיואשים ושבורים, זה זכות עצומה. מחנה השמדה, מי שהתייאש, התאבד. יש אחד, יהודי, ויקטור פרנקל, כתב ספר, אדם מחפש משמעות. הוא היה במחנה השמדה. הוא אומר, כל מי שנתפס לייאוש, מת. לא התאבד, מת. הכוחות שלו קרסו. אני, היה לי בשביל מה לצאת. לכתוב ספר. הייתי מוצא חתיכת נייר, כותב, עוד חתיכת נייר, עוד חתיכת נייר. הרי שם, לא היה שם קרטון עם ניירות כמו פה. אחד, חבר שלי, קיבל הודעה שאשתו מתה, למחרת הוא מת. כל מה שהוא שרד זה לפגוש את אשתו. היא מתה, אין לו מה. אבל הוא מת מטיפוס. הוא אומר לו, כולם היה טיפוס. אבל החזיקו מעמד בגלל התקווה. אין לו מה תקווה, נפל. בלי להתאבד. סתם, המחלה. ככה הוא כותב בספר הזה. אדם מחפש משמעות. לוגותרפיה. נמציא שיטה. שיהיה בריא. טוב, הוא מת. אם כן, אז אנשים חיסקו את בעליהם, החזיקו מעמד, הולידו 60 ריבו. אז אתה רואה אותו ראי שהוא בשביל כמו זאת של... מי זה? זה מסתק אומרת לראי, ראי. סינדרלה. או כיפה אדומה. סינדרלה. מה? שלגיה. אה, שלגיה. זה שלגיה. ובסוף, היא הראה לה את שלגיה. אפשר עם זה, עבודת השם. אורות הקודש ג' עמוד ריש צדי ו', ריש צדי ז', ריש צדי ח'. המבט המוסרי העליון, הנובע מההכרה האלוקית העליונה, קובע את עיקר חותמו על יחס הרצון למגמה המינית. מה? למה זה כל כך מושך את האדם? יצר עצום, שהוא הצד הנצחי, הבלתי סופי. זה אהבת הנצח. על ידי זה אתה נצחי. יש לך ילד, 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 ילדים. אתה נצחי. אדם לא רוצה להיות נצחי. תשוקת הנצח היא שדוחפת את האדם. שהוא כמוס במהותו של אדם. במהות של האדם יש חשק של נצח. איך אתה יודע? כי האדם הראשון צריך להיות לעולם. זאת אומרת, אדם נורמלי הוא חי לעולם. בגלל החטא הוא לא חי לעולם. אמנם, אם יש לו ילדים, הוא עדיין לא חי לעולם, אבל קצת חי לעולם. הילד שלו זה גנים שלו. האדם זה הגנים. הילד שלו זה הנשמה שלו. הנשמה זורמת בבן. רוח האבות בבנים. לכן אברהם נקרא יצחק, יצחק נקרא, כי אברהם חי ביצחק. וכל התיאוריה רבת הערך, הסובבת לתקן יסוד קודש זה. הנטייה הזאת היא קודש, ויש תיאוריה שלמה, אסטרטגיה שלמה וספרים, ספרי אמונה, ספרי מוסר, להרים את הנטייה הזאת.
להפנות את הנטייה המינית וענפיה ביסודה למגמת הקדושה של החיים. הרי היא הפינה היסודית בכל ערכי המוסר. מיליון ערכי מוסר. אבל הלב של המוסר זה זה. להשתחרר מן הנטייה המינית השפלה ולהשתמש בה לנישואין ולהרבות חיים. המבססים את העולם האנושי, הפנימי והחיצוני. ערכי המוסר. וימים יבואו והתרבות הכללית תביט בהארץ נשגבה על הוד אלוהה הפרוס בתוך המחשבות הנראות כחשיכות לעומדים בגסות הנטייה והשובבות הדעת מחוץ למחנה ישראל. כל אלה הנפולים, השפילים, המושחתים, הם מסתכלים על הניסויים שלנו. חשוך. אתה מתחתן עם אישה? חשוך. צריך להתחתן עם איש. לא ידעתי. עכשיו חוק חדש. התמרורים, יש תמרורים, רואים איש. שאומר, סטופ, כן, אישה. טרנסג'נדרים. הפך מאיש לאישה בתמרורים. ואתה, יש לי בבית ספר לגן ילדים. לא זוכר את הכותרת. כל אחד עם ההורים שלו. אז הגננת שואלת כל ילד. ילד, כן. יש לך הורים, כן. מי? אבא ואבא. יש לי אבא ואבא. אבא אחד מבשל, אבא אחד, מי לא יודע, מסתדרים יפה, ואתה. אמא ואמא. כן, אחת עובדת, או איזה גננת. ואתה? רק אבא. כן, נפלא הוא אבא, הוא גם אבא וגם אמא. ואתה? רק אמא, רק אמא, ואתה? אבא יהודי, אמא גויה, או, וזה אחדות, ואתה? אבא גוי, אמא יהודיה, וזה. ובסוף אחד אומר, ולי יש אבא ואמא, שניהם יהודים. בסדר, גם אתה חמוד. כולם חמודים, גם הוא, בסוף הספר. ירדו לגמרי מהפסים, לגמרי. תשאלו מאיפה אני מגריל ספרים כאלה. כשהייתי בגן לא היו. שולחים לי. אם כן, התיאוריות. המקושרות בתיקוני היסוד. אצל המקובלים, טהרת הברית זה נקרא מידת היסוד. נכון השם הגדולה, בגבורה, בתפארת, בנצח ועוד, ויסוד. ככל השמיים בארץ, חשם המלאכה, זה נקרא יסוד. יוסף ניצח את היצר הזה. יסוד יוסף. הוא נקרא צדיק. וכל דברי הצומות וצעקתם אשר לשובבים. שמות? ואירה? בו, בשלח, יתרו, משפטים. יש מוסיפים תרומת הצווה, שובבים תת. שובבים, זה לא בשולחן ארוך. זה בביאר היטב בשם המקובלים. הרבה צומות, שובבים תת. שבמוסר הרזי, בשם המקובלים. כל זה לתקן את היסוד. לא אמרתי שמעכשיו תתחילו לעצום שני וחמישי בשובבים תת. או צמים יום אחד. כולם החצים מתים. ורוחות רפאים הולכים.
אבל חייבים. בסדר, נעשו. 17 בתמוז. נו, נראה אתכם בתשעה באב. אבל העיקרון הוא נכון. אור זרוע לצדיק. צדיק. יסוד יוסף. יוסף נקרא צדיק. כי הוא מקפיד על זה. ולישרי לב שמחה. הם חושבים שבתואבות שלהם הם שמחים. לא. אנחנו שמחים. יצרד הריות יוכל ללפף את האדם יותר עמוק מהשורש של קישור החיים שלו עצמו. הוא אוהב יצרד הריות יותר ממה שהוא אוהב את החיים. בלי זה אין לו חיים. בלי זה הוא מת. והוא מוכן לעבור על הריות, אפילו יתפסו אותו, יחגו אותו. לא אכפת לו. והוא מוכן לעבור על הריות ולחטוף מחלות, איידס, כל כך הוא שבוי ביצרד הריות. בנות, בנות, בנות מדיין בנות מדיין. מה? בנות מדיין, שכחתי. ועוד. התחילו למות במגפה. 24,000 מתו במגפה. לא אכפת להם. קחו איש את חרבו, הקים בתי דינים, כל בית דין הרג שתיים. כמה יש בתי דין? שרי עשרה, 60,000, שרי 50, 12,000 אם הוא אומרים, 86,000, כפול שתיים, 174. פלוס 26, 200,000. מתו 200,000. לא אכפת להם. כל כך יצרד הריות הוא חזק. יותר חזק מהחיים. למה? מפני שהוא נעוץ בנטיית המשך החיים של כל הדורות כולם. זה בשביל חיים. זה בשביל הלדת. אפשר לקבל שולחן ארוך אבן העזר. ולעומת זה, בקדושה, יכולים לעלות על ידי קדושת הברית למדרגת דוגמה של צדיק בכל הדורות. רמב״ם בסוף הלכות איסורי ביאה. אבן עזר, חלק א'. חייב כל אדם לישא אישה כדי לפרוט ולרוות. מה זה פה? מורה נבוכים זה? טעמי מצוות? צריך להתחתן כדי לפרוט ולרוות. צריך להתחתן. נקודה. בעזרת השם, יהיו ילדים. מסביר הגר"א. יור הגר"א, חייב. שכוונתו יהיה בשביל בנים. דאמרינן בסוף תענית. תנו רבנן, יפיפיות חו. ובלבד שיתרוני חו. חוסר אמר תכשיטים כי יופי האישה לפי תכשיטים כתוב פרק כמה זה מגילה ובלבד שתבוא ערומה כן האישה לתכשיטים זה כתוב בכתובות נו תהיה תבואה לך מסכמות נו תהיה תבואה לך מסכמות אלא אבל התנא דמתניתין לא כאמר אלא תן עיניך במשפחה והוא שאין האישה אלא לבנים שקר אכן הוא התכשיטים קצר ולעניין בסוף משנה תענית,
רוקדים. הן באות ואומרות, תהנינך ביופי היפה, תהנינך באושר העשירות, תן, תן. אבל זה לא נפסק. במשנה, תהנינך במשפחה. אתה מתחתן עם בחורה, בשביל להקים משפחה. כלומר, חייב כל אדם לישא אישה כדי לפרות ולרוות. לפרות ולרוות זה לא טעם המצווה, זה ממהות המצווה, כמו שאומרים על הרדמנים. זה גדר של המצווה. להתחתן מקף תפרות לרוות. זה הולך יחד. זה יסוד הניסוי. תסתכלו אחר כך כשיהיה לכם זמן. ביור הגרא. רמב״ם סוף הלכות, כן. הקרים יש מצווה להתחתן כדי לא להיכשל בעבירות. וגם זקן, גם אלמן. צריך להתחתן, לא ישב אדם בלי אישה, כדי שלא ייכשל, זה דין אחר. גם זקן, גם אלמן, גם גרוש, לא יושב לי אישה. כן. זה נגיד, אם אני זה מישהי בי הכרה, אני יכול להתחתן איתה? ודאי שלא. כי נישואין, ילדים. אז מה תהיה עם הכרה? תתחתן עם הכרה. אבל בימין יש פתרונות. אישה הכרה, פונדקאית. זאת אומרת, יש אישה, מקבלת את הזרע של האיש, לפעמים גם האישה היא יקרה ויש לה ביצים, היא עורים ילד. טוב, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות יסורי ביה, להתגבר על יצר הרע הזה, זה מנהג טוב להתחתן, טוב. לא מתחתנים בשביל זה. שלום בחורה, אני מתחתן איתך, כי יש לי הרהורים רעים וזה יציל אותי. תודה רבה. זה היחס. נו באמת. גדולה מזאת אמרו. יפנה עצמו, או יפנה עצמו מחשבתו לדברי תורה. וירחיב דעתו בחוכמה. שאין מחשבת הרעיות מתגברת, אלא בלב פנוי מן החוכמה. ובחוכמה הוא אומר, הילד האבים וילדכן, דדיה ירבוך בכל עת, ובבתה תשגה תמיד. לא, לא מצא. שיר השירים, משל יותר טוב מאשר דדיה. נכון? התורה היא גם דדים. יומן נ"ד עמוד א', למה אני כותב בכתב לא קרי? ויבואו ויראו ראשי הבדים. מלכים א' ח'. אהרון, יש בדים. אבל הארון יותר גדול עם הבדים מאשר החדר. אז הבדים דוחפים קצת את הווילון. ומבחוץ רואים ראשי הבדים. דוחקים ובולטים ויוצאים ונראים יוצאים בפרוכת ונראים כשני דדי אישה. לא מצאתם לבזה אחר. שנאמר, נאמר, צרור הדור, צרור המור דודי לי, בן שדי ילי. גם התורה היא דדי אישה. בן שדי ילי. כלומר, אלה דברים טובים בנישואין, לא בכל השחיתויות.
וכיוון שנישואין זה הדבר הכי גדול בחיים, להוליד ילדים. טוב, מי שלא יכול להוליד ילדים, כמו שאתה אומר, הסריסים, אל יאמרו הסריסים, איך זה פסוק? מה? הנני עץ יבש. ונתתי לכם שם טוב, מבנים ומבנות. תעשו מצוות, תעשו מה שהם טובים. זאת אומרת, גם לא יש אחיזה. אבל כמובן, הכי חשוב, ילדים, מזל טוב, תתחתנו, אחרי שתגמרו את הש"ס, לא, סתם.